אני סתיו ויתקין, בן 26. עליתי לארץ בגיל שנתיים מרוסיה, למדתי באריאל, ושם ראיתי שגם אנשים שחיים מעבר לקו הירוק בעצם הם אנשים. כולנו בני אדם, והבעיה העיקרית שלנו היא נובעת מלמעלה. אנחנו תנועה שבאה מלמטה של חבר'ה צעירים שרוצים לשנות, שעתיד המדינה חשוב לנו יותר מכל דבר אחר. כרגע לא טוב לנו, אנחנו רוצים לגדל פה את הילדים שלנו, אנחנו רוצים לחיות במדינה שקטה ובטוחה. אף פעם לא שקט פה, אבל הייתה רגיעה יחסית. מאז שביבי עלה לשלטון, בכל קיץ יש לנו מבצע שהוא בהיקף של מלחמה. הרבה כספים מוזרמים לשם, הרבה חבר'ה צעירים שלנו נהרגים, בידיעה שבקיץ הבא יהרגו עוד. אני רוצה שיהיה לנו פה טוב, שנוכל להתקיים מבחינה כלכלית, לקנות דירה, להתקיים פה בכבוד. V15 באים לפני הבחירות, יש לנו מטרה מסוימת שהיא החלפת השלטון. יש פה באמת איזושהי התחלה של משהו חדש, איזושהי התחלה של מהפכה חברתית עם אג'נדות ברורות, עם רעיונות ברורים כדי ליצור איזשהו גוש חוסם לממשלה הקיימת. אני בטוח ב-100%. אני בטוח ב-100% שזה גם יקרה, כי אני והחברים שלי נותנים את ה-100% כדי שזה יקרה.